לכם. גם היום כמו בכל יום אנחנו פותחים חזרה אחורה בזמן, והיום אנחנו מציינים 42 שנים לפטירתה של חנה רובינה. זוהי תופעה מיוחדת במינה, שנתמזל למזל לתיאטרון העברי, ששחקנית כזאת ששייכת למשהו נדיר, מפני שהיא נהפכה כבר בחייה להגדה, ותהיה להגדה גם אחרי מותה. חנה רובינה הייתה בין השחקנים שיסדו במוסקבה את התיאטרון העברי הבימה בשנת 1917. הצלחתה כשחקנית נתגלתה במחזה הדיבוק, ההצגה המפורסמת הראשונה שהעלה תיאטרון הבימה, וחנה רובינה גילמה בו את תפקיד הקלה, לאה. דיבוק! למה נכנסת אל גוף הבתולה? בן זוגני. על פי התורה אין רשות למתים להיות בין החיים. ב-1926 עזבה הבימה את רוסיה. חנה רובינה עמדה בראש המאמינים שיש לעלות לארץ ישראל ולשחק כאן בעברית. הנה צועני נודד, נודד. קשה מאוד להגדיר בכמה מילים את המושג הזה ששמה רובינה. מה זה, חתונה? לא, רצח. בחדרה שבקומה השנייה בתיאטרון הבימה הייתה מסתגרת, מתבודדת, מתאפרת, מתלבשת ומתרכזת בתפקיד שאותו גילמה על קרשי הבמה. חוץ מהמתים אין איש יכול לעשות זאת. בדיוק מה שחשבתי. הייתה באמת אמנותית גדולה מאוד, נוסף לנתונים שלה בלתי רגילים. וזהו מה שיצר את המיתוס הזה ששמה חנה רובינה. קרב יום, קרב יום. זוהי תופעה בלתי רגילה אשר שייכת יותר לפנתיאון של הנצח, הייתי אומר, של האלמוות. תומס ואני. ראינו את השטן לזר, היו לו קרניים אחרות. היא נפטרת מאיתנו עלמה בת 90. הם באו להיפרד מהכהנת הגדולה של התיאטרון העברי. כך הופקעה מרשות היחיד שלה והפכה לסמל לאומי, כי ביאליק בשירתו, כן היא במשחקה. עיניה, ידיה, קולה, תנועותיה היו לסימפוניה אחת מרעידה. הערב בתוכנית, בעקבות ההשתלטות על בני הערובה אתמול בבית הכנסת בטקסס, נדבר עם שמואל רוזנר על החשש ההולך וגובר של יהודי ארצות הברית. דוקטור חבצלת יהל, פעם בכירה בפרקליטות מחוז הדרום, תדבר איתנו על השורשים של היעדר המשילות בנגב, וגם הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה משנה את ההגדרות של זכאי חוק השבות שאינם יהודים על פי ההלכה. אנחנו ננסה להבין מה זה אומר. עצם העניין, אנחנו מתחילים. יערה שפירה, שלום. שלום, קלמן. בוא נדבר על אירוע באמת נדיר, התרמה, גיוס המונים לטובתו של אחד, בנימין נתניהו. כמה שעות העסק הזה רץ וצובר המון המון כסף. כן, בוא נראה רגע את הדף של קמפיין מימון ההמונים הזה לטובת נתניהו. מגיע קרוב למיליון וחצי שקלים שנאספים, שוב, כמו שאמרת, רק מהיום לטובת מימון ההגנה של נתניהו במשפט. למעשה קמפיין מימון המונים שמתחיל אותו עיתונאי ימין עינון מגל, כספים שנתרמים לעמותת מוסרי, שם אחר של עמותת בצלמו, עמותה שמממנת הגנה משפטית לעתים לאנשי ימין, ואוספים את הכסף באמירה שרוצים לממן את המשפט כדי שנתניהו לא ילך לעסקת טיעון. כתוב שם, משפט נתניהו תוצאה של רדיפה בכוונה להרחיק אותו מהנהגת המדינה, משפט של מחנה הימין כולו, אני מקריאה לך מהדף של ההתרמה. אנחנו אומרים בכל, נתניהו לעולם לא תצעד לבד. עכשיו תראה, ברור שמדובר כאן בהתרמת מחאה, כן, אם רגע נסתכל על זה מהזווית שאומרת, כן, בסופו של דבר, נתניהו הוא כנראה אדם בעל משאבים, וחלק מהתורמים הם כאלה שעושים את זה מן הטעם שהם רוצים להצהיר בזה על מחאתם כלפי מערכת המשפט, או על הקריאה שלהם לנתניהו שלא ילך לעסקת טיעון. תראה, ברמה הפוליטית אנחנו שומעים את הקריאה הזאת אולי באופן מצחיק,
מצחיק משני הצדדים, נכון? גם מהצד של הליכודניקים שאומרים אולי האדם הפרטי נתניהו זה בסדר אם הוא רוצה לנוח, אבל אנחנו מאוד מאוד מקווים שהוא ילך הלאה עם המשפט וינצח, ואנחנו שומעים את זה גם מהצד השני, גם מתוך הממשלה, החל מההסברים של בנט שנחלץ היום בפתח ישיבת הממשלה להגיד שאם תהיה עסקה טיעון ונתניהו הולך אז זה לא יפרק את הממשלה, ואם הוא בלי קשר, אנחנו שומעים את זה גם מהשרים הבכירים, מהורוביץ, מליברמן, שאומרים אין בזה צדק, הצדק הוא כן, ההתנגדות המשפט, בא, כן. ההתנגדות, כמו שאת אומרת, באה מכל הצדדים. אני רוצה לדבר איתך עוד מילה על ההתרמה הזו, כי כמו שאת אומרת, יש פה שני צדדים. יש את התורמים, שזה מעשה אזרחי יפה, אנשים כואב להם, ואומרים, אוקיי, אפשר לצאת לרחוב למחות, אפשר לתרום כסף. זה הצד שלהם. הצד של נתניהו, האיש הוא מולטי מיליונר, לא צריך את הדבר הזה, נכון? ובינתיים הוא שותק. בינתיים הוא שותק, יש לו את ההגנה האולטימטיבית שאומרת זה לא אני, זה בכלל ינון מגל פתח, הוא תמיד יוכל להגיד אני מה לי ולזה. אבל אני מניח שנתניהו שמע על ההתרמה הזו פה ושם בשעות האחרונות. אני מניחה שהוא שמע על ההתרמה הזאת, כן, כשפונים לאנשיו מפנים לינון מגל כמי שמוביל את ההתרמה הזאת, ושוב ושם מדברים על העמותה שעוסקת במימון הוצאות משפטיות כחלק מהקריאה האזרחית שחשוב חשוב להם להביע אותה גם בצורה הזאת של קמפיין מימון ההמונים. האם בסופו של דבר נשמע גם תגובה מנתניהו שאומרת, חברים, תודה רבה, אבל נחזיר את הכסף לתורמים וההצהרה שלכם נרשמה וכן הלאה ברמה הציבורית? אני לא יודעת, זה אתה יכול לקרוא לו בכוחך כפרשן בכיר, קלמן. יערה, תודה רבה לך. להתראות. שמואל רוזנר, שלום לך. שלום, ערב טוב. אנחנו לאירועי אתמול בארצות הברית, בטקסס, ואתה אומר שבניגוד למה שאנחנו שומעים ומדברים כל היום, האירוע בבית הכנסת שם לא נגמר בשלום. תראה, הוא נגמר בשלום כמובן במובן זה שלא היו נפגעים בנפש מצד האנשים שנחטפו ונשבו בבית הכנסת, אבל הוא לא נגמר בשלום במובן זה שזו עוד מכה חזקה מאוד לתודעה שסופגת הקהילה היהודית בארצות הברית. היא מצטרפת לשורה ארוכה של מכות מהשנים האחרונות, ובמובן הזה גם אם נדמה לנו שאנחנו יכולים לעבור לסדר היום ולחזור לדבר על עסקת הטיעון של נתניהו, על עניינים אחרים שעל סדר היום, המכה הזאת לתודעה תמשיך ותהדהד בחברה היהודית האמריקאית ותשפיע עליה בשנים הקרובות כפי שמשפיעים עליה האירועים הקודמים לה. כמה אחוז, שמואל, מיהודי ארצות הברית, בהערכה, כי אנחנו הרי לא יודעים בדיוק, לא יוצאים מהבית אל מקומות יהודיים, בית כנסת, מסעדה כשרה, מרכז קהילתי יהודי בשכונה או משהו מהסוג הזה? כלומר, הם לא מחוברים, אין להם את החשש הזה שמה במקום מסוים יתקפו אותם כי הם יהודים? תראה, זה קשה לחשב משום שמלכתחילה יהדות ארצות הברית נמצאת בשנים האחרונות במצב שבו ההשתתפות של יהודים בחיים יהודיים פעילים נמצאת בשחיקה מתמדת, ולפעמים קשה לדעת האם השחיקה באה מתוך שיעמום או מתוך מיאוס או מתוך קוצר זמן או קוצר כסף, או שהיהודים פוחדים להשתתף. כאשר אנחנו בוחנים במשאלים את השאלה הזאת, אנחנו רואים שכרבע מהיהודים אומרים שפה ושם יש להם חשש מלהופיע במקומות שבהם מתנהלים אירועים יהודיים, או אחרים שאומרים יש לנו חשש מלשאת עלינו סממנים יהודיים, בין אם זה שרשרת עם מגן דוד, או להסתובב ברחוב עם כיפה, או בוודאי בלבוש חרדי. כלומר, אנחנו רואים של התופעות האלה של אנטישמיות, ושוב, האירוע של אתמול היה אירוע בוודאי מאוד קיצוני, אבל קדמו לו אירועים אחרים, חלקם קיצוניים כמו הירי לפני 3 שנים בבית כנסת בפיטסבורג, חלקם קצת פחות קיצוניים, אבל עדיין קשים מאוד כמו מה שראינו בחנוכה לפני שנה בניו יורק. כל האירועים האלה משפיעים על יהודים להתרחק לפעמים מכינוסים של יהודים, להתרחק לפעמים ממקומות של יהודים, או להתרחק מזיהוי מובהק כיהודים. עכשיו, שוב, צריך לזכור, יהודים בארצות הברית הם מיעוט, וכל יהודי שגר במקום כלשהו צריך לשאול את עצמו, האם נניח בחנוכה אני שם על עדן החלון שלי חנוכיה, כך שכל הרחוב רואה שמדובר בבית יהודי, ואז אני מסתכן בזה שאיזה פרחח יזרוק אבן על החלון, או שהוא אומר לעצמו, אני השנה מוריד את הפרופיל היהודי שלי, גם אם אני ממשיך להדליק חנוכיה, אני אעשה את זה בתוך הבית פנימה, ואני לא אבליט את זה, לא אחצין את זה כלפי הסביבה שלי. הפרחח הזה לא היה קיים לפני 20 שנה, נגיד?
הפרחחים היו תמיד ואנטישמים היו תמיד, אבל יש תחושה שבשנים האחרונות הלגיטימיות לסוג כזה של פרחחות או דברים גרועים ממנו, הלגיטימיות גוברת. כלומר, יש בוודאי תחושה שמספר האירועים נמצא בעלייה, ועוד יותר מזה, יש ודאות שהחשש של יהודים נמצא בעלייה. הרבה יותר קל למדוד את החשש של יהודים מאשר לספור אירועים, כי ספירה של אירועים, תמיד אתה שואל את עצמך, האם זה המודעות מביאה ליותר דיווחים, כן. ובגלל שיש יותר דיווחים, אז נדמה לנו שיש יותר אירועים. מה שאנחנו יודעים לומר בוודאות זה שהחשש של יהודים נמצא בעלייה, וכאשר החשש של יהודים נמצא בעלייה, קורים שני דברים. אצל היהודים המאוד מחויבים, זה מביא דווקא לחיזוק של הזהות היהודית ולרצון להפגין את ההשתייכות שלהם לקהילה. מחויבים זה אגף האורתודוקסי יותר? אולי אפילו חרדי יותר? אגף אורתודוקסי וחרדי, וגם פה ושם אנשים שהם לא אורתודוקסים או חרדים, אבל שרוצים דווקא להפגין את המחויבות שלהם. אבל בשוליים המאוד רחבים של יהדות אמריקה, שהיא קבוצה פחות מחויבת, פחות משוכנעת, בצורך שלה להפגין כל הזמן את היהודיות שלה, אצל האנשים האלה אנחנו רואים אולי סוג של חשש, סוג של נסיגה מהחיים היהודיים, וזה עלול להוביל לצמצום מאוד חד במעגל המשתתפים בחיים היהודיים בארצות הברית, כתוצאה מעלייה באירועים אנטישמיים. יש משהו שיעצור את הגרף העולה הזה? תראה, צריך לקוות שהגל הזה כמו שהוא עולה, ככה הוא ירד. אבל גרפים כאלה מטבעם לא יורדים מעצמם. היו יהודים שחשבו, ולצערנו כנראה טעו, שחשבו שהעלייה של דונלד טראמפ וארבע השנים הקצת מטורללות של פוליטיקה מאוד מקוטבת באמריקה, הם אלה שהביאו לעלייה, ולכן כאשר טראמפ ירד מכיסאו ויבוא במקומו ימים שקטים יותר, אז אולי גם הגל הזה יירגע. שוב, אנחנו רואים שאלף הכיתוב הפוליטי באמריקה ממשיך להיות מאוד חמור, החברה האמריקאית עדיין מאוד מקוטבת, עדיין מאוד עצבנית, ולכן אנחנו לא יכולים לומר שהכיתוב ירד וכתוצאה ממנו האנטישמיות ירדה. האם משהו יכול לרפא את הכיתוב האמריקאי וכתוצאה מזה להביא גם לירידה באנטישמיות? זו שאלה הרבה יותר גדולה מחלקם של היהודים בלבד, זו שאלה על החברה האמריקאית שכרגע אין לה תשובה חד משמעית. שמואל, תודה רבה לך. ערב טוב. דוקטור חבצלת יהל, חוקרת בכירה במכון בן גוריון לחקר ישראל והציונות באוניברסיטת בן גוריון, ובעבר בכירה בפרקליטות מחוז הדרום. שלום לך. שלום רב, תודה על ההזמנה. ברעיון מעניין לישי פרידמן בעיתון שבי, את אומרת, טעות לחשוב שאין משילות בנגב. יש משילות, אבל זו משילות בדואית. מה זה אומר? בעצם הרעיון מאחורי הסיפור מדבר על כך שאנחנו צריכים להסתכל אחורנית. צריכים להסתכל על ראשיתה של המדינה, ואפילו באופן רחב יותר בכלל על מהי שבטיות ואיך היא מתמודדת עם המדינה. באופן כללי, לכל המדינות, ובמיוחד למדינות מערביות, מודרניות, קשה להתמודד עם היבטים של שבטיות. שבטיות היא דבר מטריס, היא חברה סגורה שקשה למדינות להתמודד איתה. מדינת ישראל, מראשיתה למעשה, פעלה וטיפחה היבטים שונים שקשורים לשבטיות. היא אפשרה אותה וגם בעצם עזרה לה להתקדם. אם אנחנו נתחיל ב-1948, ישראל הבחינה בין שבטים מסוימים. היא לא ראתה את הבדואים כחטיבה אחת. יש שבטים שישראל נתנה להם לחזור, ויש שבטים שמדינת ישראל שללה את חזרתם. ובמקום להגיד לבדואי הבודד, בו תתנהג אתה ונתנהג אנחנו איתך כמו אזרח ישראלי אחר ברמת גן, היא שאלה אותו מי ראש השבט פה, עם מי אפשר לדבר. היא בעצם לקחה את המסגרת הקיימת שהייתה אז והשתמשה בה. אז מה שקרה זה שהיא שמה שכים, הבנתה מחדש שבטים, נתנה להם לנהל את החיים, ומבחינתה זה היה דרך נוחה. הממשל הצבאים, פחות מעשרה אנשים, יכל לנהל מרחב שלם של הנגב, וזה היה הגיוני, אולי אפשרי, אולי מוסבר בשנותיה הראשונות של המדינה. איפה זה בא לידי ביטוי היום? היום זה בא לידי ביטוי במגוון תחומים. אני אדבר אולי על שלושה מרכזיים. כן. אחד, בנושא הקרקעות. מי שבעצם שולט בקרקע, או במרחבים גדולים בקרקע, זה בעצם השבטיות. למה הכוונה? הכוונה לכך שבאותם מקומות שבהם גרים בדואים, וכן באותם מקומות שיש עליהם תביעות בעלות,
הבדואי אחר לא ייכנס. וזה לא משנה אם מדינת ישראל תרשום את הקרקע על שמה, או שבית משפט יקבע שהקרקע שייכת לה. בפועל, מה שיקבע זה הדין השבטי בין הבדואים לבין עצמם. וכך קרה שמדינת ישראל השקיעה הרבה פעמים בהרבה מקומות, הרבה מאוד כסף כדי לפתח מגרשים ולפתח שכונות, ואז אמרה לבדואים שנמצאים מסביב, בואו, השקענו עבורכם, זה בחינם, בואו תיכנסו. והבדואים אמרו, לא, זאת תביעת בעלות של האיש הזה או הזה, אנחנו בשם לא דורכים. זה בעצם המצב, מאחר ומבחינת החברה הבדואית עצמה, יש לה את הכללים שלה, ומעבר לזה, לחברה הבדואית יש מנגנוני אכיפה פנימיים מאוד משמעותיים. זה כללים שהם כבר מאות בשנים שלפיהם הם פועלים. אם בדואי ייכנס לקרקע, יבולה לו. וזה מרכיב מאוד משמעותי באיך מתנהל השטח. השטח מתנהל לפי הכללים האלה. אפשר לקחת דוגמאות נוספות שמראות איך... בואי נלך לדוגמה של מוסד הסולחה לדוגמה. כן, מוסד נוסף. מוסד הסולחה בעצם הוא שרשרת, הוא בעצם מעבר ממאות שנים שהשבטיות קיימת בסולחה. זה מנגנון ליישב סכסוכים בקרב הקבוצות. עכשיו, המנגנון הזה הוא מנגנון שונה מהמנגנון המערבי. מנגנון מערבי עוסק באינדיבידואלי. מי שביצע עבירה, נעניש אותו. זה החוק של מדינת ישראל. לעומת זאת, במנגנון הסולחה, באים למנוע את נקמת הדם. זה למנוע את הרצח הבא. אנחנו בעצם כמדינה ששוטריה לפעמים מעודדים ויושבים ומשתתפים בסולחות, אומרים כך, אנחנו יודעים שאמור להיות עוד רצח. לא רצח נוסף על האירועים שקרו, אנחנו רוצים למנוע אותו. איך אנחנו מונעים אותו? על ידי זה שאנחנו דנים, לפי מה אנחנו דנים, מחליפים את נקמת הדם בכסף, בהסדרים. אז לפי מה אנחנו דנים? לפי חוקי מדינת ישראל? לא, אנחנו דנים לפי הכללים השבטיים ומבקשים למנוע את הרצח הבא. אבל אולי בעצם... מי שצופה בנו עכשיו יגיד, אתה יודעת מה, דוקטור אל, זה לא נורא. אם הצלחנו למנוע את הרצח הבא, מוטב כך, לא? אין ספק שיש חשיבות למנוע את הרצח הבא, אבל אסור שבמסגרת שבה אנחנו מבקשים למנוע את הרצח הבא בטווח הקצר, אנחנו בעצם נערער את המערך שלם של חוקים שלנו. אנחנו בכך מונעים את היכולת, זה אחת הדוגמאות ודוגמאות נוספות, להכיל את החוק הישראלי, ודוחים את החוק הישראלי בפני כללים אחרים שהם הכללים השבטיים. אני אתן לך דוגמה נוספת, למשל בנוגע לפוליגמיה. מדינת ישראל אסור בפוליגמיה, זה עבירה פלילית חמורה. נכון. לעומת זאת, בנגב יש עשרות, אם לא מאות או אלפים, שיש להם יותר מאישה אחת. מה, איך ישראל מטפלת בזה? לאורך שנים היא לא טיפלה בזה. וגם עכשיו, לאחרונה, הייתה ועדה שטיפלה בזה. אבל, אלא מה היא השאירה בצד? בטווח הקצר, מדינת ישראל מעוניינת להסדיר את ההתיישבות הבדואית. אז כדי להסדיר את ההתיישבות הבדואית, היא כיום גם נותנת לנשים שניות ושלישיות מגרשים במימון של המדינה. ובכך מעודדת את הפוליגמיה. נכון. עכשיו בואי נלך אבל, דוקטור יעל, לשאלה הכי חשובה. אחרי כל ההערות האלה, אפשר לתקן את זה? אפשר לקחת את המגזר הבדואי ולהכניס אותו, לנתב אותו לעולם אחר, מערבי כמו שקראת לו, כשהוא מעדיף לעבוד לפי חוקי השבט? אני חושבת שיש היבטים שבהם המדינה צריכה בהחלט להיכנס ולעסוק בהם. איך עושים את זה? תני לי דוגמה. למשל, דוגמה של פוליגמיה. אין שום סיבה שמדינת ישראל תעודד נישואים שניים ושלישיים. בנושא של קרקעות, אין שום סיבה שמדינת ישראל לא תממש את זכותה בקרקע. אם החוק הישראלי לפיו נקבע שהקרקעות מסוימות הן קרקעות ברישום של המדינה, בבעלות המדינה, או יש למדינה טענה חזקה ביחס לבעלותה בה, היא לא יכולה בכל פעם שאומרים נגדה, לא, אנחנו לא מוכנים לסגת אחורנית. מה היית עושה נגיד בשביל? שבוע שעבר באירועי המאומות והאלימות שנולדו בעקבות הנטיות של קקל שם ליד מולדה? צריך להבין שהמרחב הזה הוא מרחב שבו בכל פעם שמדינת ישראל עושה פעולות שמותרות לה על פי החוק. למשל, היה פסק דין של בית המשפט שאפשר לה. הבדואים באו וניסו להוציא צו מניעה. בית משפט לא נתן להם צו מניעה. זאת אומרת שמדינת ישראל החליטה שהיא עושה פעולה שמממשת את הריבונות שלה במרחב הזה. היא חייבת להמשיך את הפעילות הזאת אם היא החליטה עליה. אם היא מחליטה מראש שזה מרחב בדואי שהיא לא נכנסת אליו, שלא תיכנס, אבל אי אפשר להיות במצב שבו מחליטים לממש משילות, מחליטים לממש את החוק הישראלי, ונסוגים לאחורנית. זה מה שהמדינה עשתה לאורך כל השנים. אז אסור לה להמשיך ולעשות את זה גם היום. כלומר, אז... את אומרת, המדינה מדברת על משילות, אבל בפועל
החברה הבדואית או כל מי שמתגורר שם בנגב מסתכל ורואה אין משילות. בוודאי, זה מה שקורה בנגב. אנחנו רואים שיש מילה אחת, מדברים גבוהה גבוהה הרבה פעמים, יש החלטות שזאת ההחלטה ואין בלתה, כך נאמר בסדרה של ועדות ציבוריות שהיו בנושא. אבל בפועל, ברגע שמגיע רגע האמת לממש את ההחלטה של המדינה, המדינה נסוגה אחורנית בגלל פעולות, בגלל מאומות. המעגלים האלה שמדינה מחליטה ויש כנגד זה חוסר רצון של האוכלוסייה לציית להחלטות או לפסקי דין של בית המשפט, חייב להיפסק. דוקטור חבצלת יהל, תודה רבה לך. תודה על ההזמנה. אנחנו נצא להפסקה קצרה ואחריה ננסה להבין מדוע הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה משנה את ההגדרות של זכאי חוק השבות שאינם יהודים על פי ההלכה. כבר חוזרים. הערב בכאן 11, ארבעה מתמודדים יפגשו את האיש שלא עוצר באדום, הצ'ייסר. האם הם יצליחו לעצור אותו? המרדף, הערב, מיד אחרי החדשות. אני רוצה שכולם ידעו איזה בן אדם מלמד אותנו אזרחות ומה הוא חושב על צה"ל. תסתה לך שיימינג. דמו של מורה לא יהיו הפקר בבית ספרי. בבקשי סליחה, תמחקי ותצאי מכאן בכבוד. איזה מסר לאומה? תורידי את הנשק! תורידי את הנשק עכשיו! אולי תמשיכי מפה לבריכה, תרצצי קצת ערבים! זה יכול לשרוף את כולנו. שעת אפס, סדרה חדשה, מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הלכתי לפאק מצב ראשון, הם לא כאילו קלטו. וואו! בוקר טוב, גולני. תקשיב, אנחנו בבעיה. בוא נדמיין אותך עכשיו, עכשיו אתה נכנס לעזה. האמת, יש KFC בעזה. יש KFC. יש קניות ברמות. שופינג שלכם. בוא נדבר על הצבא. יש להם Forever 21. לנו אין Forever 21. תשמעי, אם זה חלק מהחוות גולני, יאללה. משפחה בעזה. מחר, אחרי שעת אפס. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. תחליב הרחצה של דב. המכיל 25% קרם לחוט לאורך ונעים כבר מהמקלחת הראשונה. מגיע לכם בנק שיעזור לכם להילחם במינוס. דיסקונט, רוצים אותך יותר. זה פתית. צ'יפס. פתית צ'יפס. מכיל ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. אם אתם בני 60 ומעלה, אתם נמצאים בסיכון גבוה לפתח מחלה קשה מאומיקרון. 86% מהמאושפזים במצב קשה הם בני 60 ומעלה, ולכן כדאי להיות זהירים ככל האפשר. המגפה בשיאה. הקפידו במיוחד על עטיית מסכה. שמרו על מרחק גם מהקרובים לכם. לכו להתחסן. החיסון הרביעי יעניק לכם הגנה מפני תחלואה קשה. בבקשה, שמרו על עצמכם. הימנעו מסיכונים מיותרים. רק יחד נתגבר על הגל החמישי. דוקטור יונה שרקי, המרכז למדיניות הגירה הישראלית, שלום לך. ערב טוב. אנחנו מדברים על סיפור שפרסמה טל שניידר בזמן ישראל. בואו נתחיל מהעובדות קודם כל. מה עומדת הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לשנות עכשיו? תראה, לצורך העניין, אם במדינת ישראל היום יש גידול של האוכלוסייה היהודית שנמדד על פי פרמטרים מסוימים, וגידול באוכלוסייה הערבית שנמדד אף הוא על פי פרמטרים מסוימים, אז אנחנו רגילים לומר שלפחות מבחינת הסטטיסטיקה שהאוכלוסייה בישראל מתחלקת בקווים מאוד כלליים בין מישהו יהודי, מישהו ערבי, ומישהו לא יהודי ולא ערבי הוא בשפה היותר סטטיסטית אחר. מה זה אחר? אחר זה לא יהודי ולא ערבי. זה יכול להיות ללא דע, ללא סיווג דתי, זה יכול להיות נוצרי, זה יכול להיות אינדואיזי, זה יכול בעצם לקבל כל מיני משמעות. זה היה עד עכשיו. זה היה עד היום. יפה. עכשיו באה לשכה המרכזית לסטטיסטיקה. עכשיו למעשה, אלעזר שטרן יחד עם, בעצם הוא בעצם הזורק של היוזמה הזאת, זה שהזריק את היוזמה הזאת, זה יוזמה של אלעזר שטרן, ולמעשה מי שמגבה את היוזמה הזאת זה חבר הכנסת יאיר לפיד, הוא למעשה מבקשים
ליצור תתי קטגוריות תחת יהודי. יש יהודים על פי הלכה, ויש יהודים שהם יהודים בפוטנציאל הרחב, וכן הלאה. כלומר, זכאי חוק השבות שדיברנו עליהם פה כבר בתוכנית יותר מפעם אחת ויותר מפעמיים, שהם זכאים לעלות לארץ, אבל לפי הלכה הם אינם יהודים. לא רק זה, יש גם אנשים, יש אלפי אנשים שמגיעים לישראל במסגרת חוק הכניסה לישראל, במסגרת בקשה להכרה בזוגיות ממוסדת. אז יש כל מיני אפשרויות, אבל דוקטור שרקי, בעצם מה משתנה עכשיו? מה שמשתנה למעשה... עד עכשיו קראו להם אחרים, איך יקראו להם עכשיו? יפה, אז היום, אז בעצם ההצעה היא שבעצם יהיה תת קטגוריה ליהודים. יהודים בפוטנציאל רחב, או יהודים שלא על פי ההלכה. עכשיו, אנחנו מבינים בדיוק מה זה אומר. אוכלוסייה יהודית מורחבת, נדמה לי, זה המינוח, לא? בדיוק. עכשיו, בעצם מה זה בעצם אומר? זה אומר, אנחנו רוצים לבטל את המונח אחר, מכיוון שלדעתנו המונח אחר יש בו איזושהי פגיעה. אתה לא זה, אתה לא זה, אתה אחר. עכשיו, ומנגד, מה שלמעשה קורה כאן, זה שכתוך כדי הביטול של ה... מונח אחר מבחינת הסטטיסטיקה, אז אנחנו למעשה מבטלים את המושג יהודי מהסטטיסטיקה. ומדוע? למה? מכיוון שאם אתה כולל היום בתוך יהודי גם את מי שאינם, אז אין כבר יותר משמעות למונח יהודי. ברגע שאמרת שתחת יהודי יש גם קטגוריה של יהודי במובן הרחב, ויש כאלה שהם לא במובן הרחב לפי הלכה וכן הלאה, מכאן הצעד הבא למעשה לומר שבעצם כולם הם יהודים, זה בעצם כי הקוע של המונח הסטטיסטי של יהודים, ובעצם הוא נועד למעשה לטשטש את המגמות שאנחנו מזהים היום ברמה הדמוגרפית, הן מבחינת העלייה והן מבחינת הרוב היהודי בישראל. כל הסיפור הזה הוא בעצם רק בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, נכון? כן, הצעד הראשון שבעצם... שזה צריך להגיד, נדמה לי, בין מי שתומך ביוזמה הזו ובין מי שמתנגד לה, קצת מוזר שהלמ"ס היא... קיבלה פה איזו החלטת מדיניות שכזו בעצמה, לא? למעשה, הרבה מאוד מהמדיניות ומהקווים הכלליים המנחים והמנהליים, בסופו של יום נובעים מפרמטרים שנקבעים על פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. זה אומר, אם הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה קובעת נתון מסוים ביחס ליהודים, ערבים ואחרים, אז הנתון הזה יכול לשמש גם ברמה המשפטית, והוא קביל גם ברמה המנהלית, וכן הלאה. ולכן, כאשר אתה בא ו... עוקר בעצם מהשורש, איפה שבעצם ההגדרה הזאת יש לה את המשמעות הכי מהותית, את עצם ההגדרה, אז אתה בעצם שולל את הכלי לבוא ולזהות מגמות. ואחת המגמות החשובות, ונדמה לי שדיברנו על זה כבר פה בעבר, זה שיש צמצום ברוב היהודי במדינת ישראל כבר תקופה, נכון? יפה. לדוגמה, באמת, אנחנו היום רואים שכבר שלושה עשורים, ארבעה עשורים, הרוב היהודי בירידה מתמדת בישראל, ולמעשה האימפקט של העלייה לישראל מצטמצם כל שנה יותר ויותר. לצורך העניין, השנה, 2021, לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, האימפקט של של ההגירה ביחס לריבוי הכולל של האוכלוסייה היהודית בישראל היה מאוד נמוך, בקושי 17%, שעה ש83% נבע מריבוי דמוגרפי טבעי ואומר ילודה, כאשר באוכלוסיית האחרים דווקא הסטטיסטיקה היא לחלוטין הפוכה. אנחנו מזהים שם מגמה של 80% ומשהו של ילודה, שכתוצאה מהגירה, ואחוזים מאוד נמוכים שנובעים מילודה. אז הנה פתרנו את הבעיה הזו. אם עד עכשיו הטרידה אותך המחשבה שהרוב היהודי במדינת ישראל מצטמצם, אז זה נגמר. עכשיו פשוט סידרנו קצת את המספרים, ואין בעיה. בדיוק, זה בעצם המגמה. אתה צריך להיות רגוע יותר, לא? נפתרה הבעיה. בעצם כאשר, כן, כאשר אתה לוקח למעשה את ה... את המונחים הסטטיסטיים, יהודי, אחר, ערבים, ולמעשה מקעקע את התוכן שבהם, מכאן ועד לבוא ולהסביר שאין שום משמעות סטטיסטית למגמות דמוגרפיות, הדרך היא מאוד קצרה, ולמעשה זה מונע מהציבור להיחשף לנתונים ריאליים כן. של שינויים דמוגרפיים בישראל, הן מצד העלייה והן מצד הרוב היהודי בישראל. ברור, ברור, דברים ברורים. דוקטור יונה שרקי, תודה רבה לך. תודה לך. שלום, ערב טוב. ערב טוב. זהו, אנחנו סיימנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר, באותה שעה בדיוק. עכשיו העולם היום עם מיכל רשף. שלום, מיכל. שלום.